לאורות דרך, מיכל קליין אגר, בכל יום שלישי, בשעה 11 בבוקר, ברדיו החיים הטובים. בוקר טוב לכל המאזינים, שמי מיכל קליין אגר, ואני שמחה להיות כאן בתוכנית שלי. אתם מאזינים לתוכנית שלי לאורות דרך, תוכנית בנושאי חינוך, הורות ומשפחה, כאן ברדיו החיים הטובים, מדי יום שלישי, בשעה 11 בבוקר. בתוכניתי הראשונה הצגתי את עצמי דרך תחנות שונות בחיים שלי שהובילו אותי לעסוק בתחום הייעוץ המשפחתי והדרכת ההורים. בנוסף הצגתי את השירותים שאני נותנת והסברתי לעומק על התהליך אותו עוברות איתי המשפחות שבוחרות בי להורות להן את הדרך. בשאר התוכניות שהיו עירחתי מדי שבוע אשת מקצוע אחרת אשר הציגה בפניי ובפני המאזינים את תחום עיסוקה ואת השירותים אותם היא מציעה. אם פספסתם את אחת מהתוכניות או את חלקן ואתם מעוניינים להאזין, תוכלו למצוא אותן בדף הפייסבוק שלי, שנקרא לאורות דרך, יצירת שיתוף פעולה בין המשפחה למסגרת החינוכית, וכן באתר של הרדיו, רדיו החיים הטובים בשידורים החוזרים. כפי שציינתי, בכל תוכנית אני מארחת אשת מקצוע מתחומי החינוך, ההורות והמשפחה. כמו כן, בכל תוכנית אני עונה על מספר שאלות שנשלחו אליי לפני התוכנית. כך שאם יש לכם שאלה שבוערת בכם והייתם רוצים לקבל עליה מענה, אתם מוזמנים לכתוב לי אותה בהודעה בדף הפייסבוק שלי. וכעת נעבור לאורחת שיושבת כאן לצידי, ממתינה בסבלנות רבה להציג את עצמה. אני שמחה לארח היום את יוליה סודקוב, יועצת חינוכית ומדריכת קבוצות הורים בשיטת אדלר. בוקר טוב, יוליה. בוקר טוב. אני שמחה שאת פה איתי. תודה, גם אני שמחה להיות פה. אז יוליה, בואי ספרי קצת על עצמך מיד, ומה הם התחומים בהם את עוסקת. אז ככה, אז אני יוליה, ואני בהכשרתי יועצת חינוכית. אני עובדת בבית ספר, בעיקר בבתי ספר יסודיים. יש לי ותק של 14 שנה בייעוץ, במערכת החינוך. ובנוסף, אני מנחת קבוצות מדריכת הורים בגישת אדלר. סיימתי מסלול של מכון אדלר, שבאמת אני חושבת שזה שינה את חיי ואת השקפותיי גם בתור אימא, בתור בת זוג, בתור אשת חינוך. והוביל אותי בעצם לעסוק בתחום ההורות, משהו שאני מאוד מאוד אוהבת ומשהו שאני מאוד מאוד מאמינה בו. אנחנו שומעים הרבה על גישת אדלר, אז מהי הגישה ומה כל כך מיוחד בה? אני חושבת שמה שמיוחד בה זה שהיא מאוד מאוד פשוטה ומאוד מאוד יומיומית. הרבה פעמים שאני מדברת עם ההורים, הם מסתכלים עליי ולא כל כך מבינים מה הבשורה הגדולה שאני מביאה איתי. ובעצם הבשורה הגדולה שאין פה בשורה, שזה באמת משהו יומיומי ופשוט ורגיל, שרק צריך קצת לחשוב על זה. ואני תמיד אומרת להורים שאני לא באה לשנות אתכם ולשנות את השקפת עולמכם, אני פשוט באה להראות שיש גם דרך אחרת, שאפשר לבוא ולנהוג אחרת, ופשוט להסתכל על דברים מנקודת מבט אחרת. ובעצם מה שאדלר אמר, ככה כמה משפטים שאני לוקחת איתי לאורך ההנחיות ובכלל לאורך האימהות שלי גם, המשפט הראשון שהבן אדם נולד כיצור בוחר, בעצם מה שהגישה אומרת שאנחנו בוחרים לכל אורך החיים שלנו, מהרגע שאנחנו נולדים, אנחנו בוחרים איך לנהוג, מה לעשות, איך לעשות. ומה שההורים הרבה פעמים לא מאפשרים את הבחירה הטבעית שהילד עושה, ולהתמודד עם ההשלכות של הבחירה שלו. כי אומרים שהכי טוב זה ללמוד מניסיון, ואנחנו עושים את זה בתור מבוגרים, ולא כל כך מאפשרים לילדים לעשות את זה, זה ללמוד מתוך הבחירות שהם עושים. אני חושבת שבהקשר למה שאמרת כרגע, לא רק הורים לא נותנים לילדים לבחור, אלא הורים גם לא מבינים שיש להם זכות בחירה. זאת אומרת, הם כל כך שקועים בריטואל הקבוע שלהם, בהתנהגויות שהם אימצו לפני תקופה ארוכה, וממשיכים עם אותם התנהגויות, למרות שהם מבינים שזה לא עובד. נכון מאוד, נכון מאוד. זה לא רק בחירה, לא מאפשרים בחירה לילדים, אלא גם לא חושבים על זה ביום יום, שלהם יש בחירה אולי לעשות אחרת, כי לעשות שוב ושוב עוד ועוד,
ממשהו שלא עובד, בעצם לא יוביל לתוצאות אחרות. נכון, וזה בעצם היופי של התיאוריה, שהיא אומרת, רגע, בואו תעצרו רגע, ותחשבו רגע, והרבה פעמים שאני מדברת עם ההורים, פתאום העיניים נפתחות, ובאמת כל התשובות באות מהם, אני לא מביאה איתי איזה שהן תשובות ופתרונות קסם, אני באמת רק מראה את זה מזווית אחרת, בדיוק כמו שאת אמרת, שכמו שלילד צריך לאפשר בחירה, גם אתם תעצרו רגע, כי אנחנו כל כך עסוקים וכל כך שקועים בחיים ובחיי היום יום, שבאמת אין לנו זמן ופנאי לעצור רגע ולהגיד, אוקיי, רגע, משהו לא עובד פה, מה אפשר לעשות אחרת, מה אני יכול לעשות אחרת. ובאמת זה העניין של הבחירה, זה לאפשר לילד את הבחירה, זה באמת לחשוב איזה בחירה יש לי בתגובות שלי ובהתנהלות שלי מול הילדים. אז זה ככה לגבי הבחירה. אני רוצה עוד להוסיף משהו שאני בייעוצים הפרטניים שלי, באמת הרבה הורים אומרים לי, איך לא חשבנו על זה קודם? נכון. כל כך פשוט, אבל לא חשבנו על זה. ואני תמיד אומרת להם שבמרוץ החיים, אנשים נוהגים להתנהג באיזשהו ריטואל קבוע, ולא עוצרים רגע לחשוב, זה לא עובד, אולי בוא ננסה משהו אחר. וברגע שמנסים משהו אחר, אומרים לי, וואו, איזה פתרונות קסם. אז לצערי, אני לא קוסמת. אבל אני מאוד מתחברת למה שאמרת, שבאמצעות כלים פשוטים אפשר לעשות שינוי, ואת השינויים האלו אפשר לראות בטווח מאוד מאוד קצר. נכון. גם דבר נוסף שמאוד יפה בעיניי בתיאוריה של אדלר, שזו תיאוריה מאוד אופטימית. זו תיאוריה שהיא מאמינה ביכולות ובכוחות של כל אדם, גם של הילד וגם של ההורה. נכון. וזו תיאוריה בעצם שבאה ואומרת להורה, אף פעם לא מאוחר מדי, כי מגיעים אליי הורים לילדים קצת יותר גדולים, ואומרים, יואו, זהו, זה עבוד לנו, ולמה לא עשינו את זה כשהוא היה עוד קטן? ואני אומרת, תקשיבו, זה לא מאוחר מדי, תמיד אפשר לשנות. אני ראיתי שינויים מדהימים שההורים עשו עם ילדים בגיל ההתבגרות, שכביכול שם זה כאילו באמת הכל עבוד, אבל כן. שום דבר לא עבוד. ובאמת זו תיאוריה שהיא מאוד מאפשרת שינוי והסתכלות פנימה, ואומרת, תקשיבו, אנחנו, אף אחד מאיתנו לא מושלם, ולכולנו מותר לטעות, ולפעמים גם צריך לטעות, ומטעויות צומחים, אבל ברגע שאנחנו כן מאפשרים לעצמנו את הצמיחה הזאת בהורות, אנחנו גם מאפשרים לילדים את הצמיחה בילדות שלהם. כי אני תמיד אומרת, התפקיד של ההורה זה באמת ללוות את הילד, להוות לו איזשהו מודל לחיקוי, לתווך לו את המציאות. התפקיד של הילד זה לנוע בתוך גבולות הקיימים, ולבחור כל הזמן לבדוק את הגבולות האלה. כן. זה גם סוג של בחירה. זה הדרך ללמוד נכון, בעצם. נכון, וההורה צריך לקבל את זה, להכיל את זה, ולדעת איך להתמודד עם זה, בלי כעס ובלי האשמה עצמית, שהנה שוב לא הצלחתי. כי הרבה פעמים ההורים לוקחים את כל מה שילד עושה על עצמם, שאיזה כן. מין אימא אני, ומה יחשבו עליי, והנה אני לא מצליחה. וברגע שאנחנו משתחררים מהעול הזה, הכבד הזה, שלקח את הכל על הכתפיים שלנו, באמת להגיד, זה הילד, וזה תפקיד הילדי שלו לבדוק ולבחון מה יקרה אם. נכון. וצריך לאפשר לו את זה, ולנהוג בהתאם, אז באמת הדברים נראים אחרת לגמרי. אז באמת גם האופטימיות שבתיאוריה זה משהו שמאוד מאוד מדבר אליי. והדבר האחרון שככה מאוד מאוד נכון בעיניי בתיאוריה, זה הנושא של שליטה, שבעצם אין לנו שליטה על משהו שמישהו אחר יבחר לעשות. לגמרי, אני כל הזמן מדברת על זה. כי ההורים של ילדים צעירים אומרים, לא, אבל אני אומרת לו לא, והוא עושה בדיוק מה שאני אומרת לו, ואני אומרת להורים שזה סוג של אשליית שליטה. כן. כי ככל שהם קטנים, אנחנו יכולים לחוס, אנחנו יכולים להרים קול, וגם אנחנו יותר חזקים מהם, אפילו פיזית. כן. אבל ככל שהם גדלים יותר, כל מה שיכולנו לעשות זה עכשיו לא עובד. ואז בעצם ההורים אומרים, רגע, מה קרה לילד? פתאום הוא לא מקשיב לי. ובאמת אני אומרת להורים, אין לנו שליטה על משהו שמישהו אחר יבחר לעשות, אבל יש לנו שליטה על עצמנו, על התגובות שלנו, על מה שאנחנו משדרים לילד, ואיך שאנחנו רואים את הדברים, ועם זה צריך לעבוד. אנחנו לא צריכים לרוץ ולשנות את הילד, אנחנו צריכים ללכת לעצמנו פנימה,
ולשנות את הגישות שלנו להורות. ההורות המודרנית בעצם מדברת על מעבר משליטה להשפעה. נכון. אין לנו שליטה על אף אחד חוץ מעל עצמנו. נכון. ואנחנו מדברים על כך שבאמצעות ההתנהגות שלנו, אנחנו נוכל להשפיע על ההתנהגות של הילד. אז כל העניין של הדרכת הורים בעצם מדבר על שינוי אישי בהתנהגות, והרי ילד מגיב למבוגר שנמצא מולו, נכון. הוא חי באינטראקציה איתו. ולכן, אם המבוגר האחראי בעצם יגיב אחרת, אז הילד גם יגיב אחרת בהתאם לשינוי. מאוד, נכון. גם אין ילד שלא רוצה לשתף פעולה עם ההורים שלו. כל ההורים שחושבים שהוא עושה לי דווקא, שהוא נהנה להצבן אותי, שהוא ממש שמח כל פעם שאני צועקת. זה טעות לחשוב ככה, כי בעצם אני גם ראיתי בתוך התהליכים שברגע שההורה עושה תהליך, אז הילד זורם לתוך התהליך הזה ומתחיל לשתף איתו פעולה. בהחלט, ואני רוצה עוד משהו לחדד ולהדגיש. כשדיברת, זה היה נשמע שמאוד מאוד קל לעשות את השינוי, אבל ברור שלעשות שינוי זה דבר לא פשוט, זה לוקח זמן, צריך איזושהי סבלנות ואורך רוח, כי כל תהליך הוא בעצם, הוא מורכב, הוא בנוי משלבים, וחשוב כשנכנסים לתהליך כזה, לקחת את זה בחשבון שצריך לחכות בסבלנות ולהיות מאוד מאוד עקביים עם הילדים, כי רק עקביות בעצם מובילה לתוצאות הרצויות. נכון, נכון, ובאמת צריכים להיות גם מכווננים לשינוי, כמו בכל שינוי יש את העליות ויש את הירידות, ולפעמים אנחנו מצליחים יותר מהר ולפעמים פחות מהר, ולא להתייאש מתוך על הירידות האלה, וכביכול אם אני מצליח, לא מצליח, אז זהו, אז אבוד, ואני אף פעם לא אצליח. באמת כל הנושא של העקביות וההתמדה, זה משהו מאוד מאוד חשוב בהורות בכלל ובתהליך השינוי בפרט. לגמרי, לפעמים עושים שני צעדים קדימה וצעד אחורה. נכון. וצריך לדעת ש... הצעד האחורה הוא בעצם הוא זה שבעצם יוביל להתקדם שוב קדימה, ולא צריך בעצם לאבד תקווה, להמשיך בעקביות ועם סבלנות ולעבר המטרה בעצם. נכון מאוד, נכון. מה בעצם הביא אותך ללמוד הדרכת הורים, ולמה דווקא במכון אדלר? תראי, כל השנים שהייתי בהם יועצת, בגלל שאני בבית ספר יסודי, אז העבודה היא בעיקר מול ההורים ומול הצוות החינוכי, ואז לאט לאט ראיתי שבהכוונות ובהדרכות שאני נותנת להורים, אני בעצם כן מובילה אותם לאיזשהו שינוי, וגם מהפידבקים שקיבלתי, אז אמרתי לעצמי, אולי אני כן אלך ללמוד את זה. כלומר, בהתחלה זה נבע מאיזושהי מחשבה מקצועית פרופר, שאני רוצה לבוא ובעצם להתמקצע במה שאני עושה. ואולי שיהיו לך עוד כלים. כן, כן, אבל באמת מאיזושהי מחשבה של התפתחות מקצועית, נקרא לזה ככה. ומכון אדלר מאוד דיבר אליי, בגלל שגם הרבה שמעתי, גם הרבה ראיתי, ואז גם התחלתי לקרוא קצת על התיאוריה, ומאוד מאוד התחברתי. אבל אני חושבת שהשינוי המשמעותי וההבנה העמוקה ביותר שהגעתי לה, שאני באמת במקום הנכון, בזמן הנכון, זה כשהתחלתי ללמוד, ופתאום ראיתי את השינוי שחל בי כאימא, כבת זוג. אני תמיד אומרת שיש לי שלושה ילדים היום, יש לי אחת, בת אחת שהיא לפני מכון אדלר, שנייה בתוך כדי מכון לאדלר, ועכשיו שלישי אחרי אדלר, והשינוי נראה לגמרי. כלומר, עם הבת הבחורה שלי, אני הייתי זאת שהייתי, תמיד חשבתי שהשליטה צריכה להיות אצלי, ונורא פחדתי לאבד שליטה, ושהיא תעשה את מה שהיא רוצה, ומה אז אני אעשה, כלומר, כל הזמן, ולא הבנתי למה היא כל כך נאבקת בי, מה אני עושה לא בסדר. ותוך כדי הלימודים, פתאום הבנתי שאין לי שליטה עליה, שצריך לשחרר, שצריך לאפשר, שצריך לראות את הילד כבן אדם ולא כילד, כיצור קטן וחסר אונים. אז למדתי יותר לסמוך על הילדים שלי, למדתי יותר לאפשר לילדים שלי, ופתאום ראיתי שכקסם רוב המאבקים פשוט נעלמו, כי אין, אני תמיד גם אומרת להורים, כשאני לא במאבק, לילד אין מול מי להיאבק. נכון. ואז הוא מתחיל לשתף פעולה. כן. וכשאני ראיתי את השינוי שחל בי במהלך הלימודים, הבנתי שאני בדרך הנכונה, ואני מאוד רוצה את השינוי הזה להעביר גם להורים אחרים, ולכן אני עושה את מה שאני עושה, ומאוד אוהבת, מאוד מאמינה בזה גם. נהדר. אז לפני שנמשיך, השיר הבא
הוא שיר שאת בחרת, יוליה. בבקשה. ילדות ישראלית. זה התחיל משני הורים עליזים וצעירים שהולידו בשבילי את המשפחה שלי. וכשיש לי מסיבה רק תביט ומי שבא, רק תביט ומי שבא. גם גדולות וגם קטנות מניחים הם בפינה ויוצאים אל הגינה מנשקים את אחותי ובאים לצבות אותי ובאים לצבות אותי. סבבה אבא בא אריה מכפר סבבה בחצר מתחילים הם לדבר מתרקחים צעקות וכמעט הולכים מכות אך כשהכיבוד מוכן הם רצים אל השולחן הם רצים אל השולחן. וקוראים כשאני שר איך שהקטן מוכשר והיום למסיבה רק תביטו מי שבא, רק תביטו מי שבא. למי שמצטרף אלינו, אני מיכל קליין נגר, יועצת משפחתית ומדריכת הורים, ואנחנו בתוכנית להורות דרך, תוכנית בנושאי חינוך, הורות ומשפחה. איתי כאן באולפן האורחת שלי, יוליה סודקוב, יועצת חינוכית ומדריכת קבוצות הורים בשיטת אדלר. יוליה, האם את רוצה לשתף אותנו למה בחר דווקא את השיר המשפחה שלי? כן, קודם כל זה שיר נורא מדליק בעיניי, כי הילדים שלי נורא אוהבים אותו, כל הזמן שרים אותו. גם כל הנושא של נשיקות מאוד מדבר שם אלינו. כן. אני חושבת שמה שהכי ככה מדבר אליי, כי ההתחלה של השיר זה התחיל משני ההורים, והכותרת של השיר זה המשפחה שלי. כן. ואני חושבת שכל משפחה היא בעצם מתחילה משני ההורים. שבחור ובחורה נפגשים ויש איזשהו קליק והם מתחילים איזושהי מערכת יחסים והם מחליטים ליצור משפחה ולהתחתן ולהביא ילדים לעולם. ומה שככה אני באה ואני תמיד אומרת להורים, אנחנו מגיעים למשפחה עם שתי מזוודות סגורות, יש מזוודה של האמא ומזוודה של האבא, ולצערי הרב רובנו לא נוהגים לפתוח את המזוודות האלה עד שלא באים ילדים. כן. וגם אנחנו לא פותחים אותם מיוזמתנו, בדרך כלל זה נפתח כשלעצמו, כשמתחילים כל מיני ויכוחים, שפתאום אני רואה שמה שאני חשבתי על החינוך זה לא בדיוק מה שהוא חושב, מה שהוא חושב על הדברים זה לא בדיוק מה שאני חושבת. ולכן מה שאני תמיד מציעה להורים, תשבו, תדברו, תחליטו מה מתאים לשניכם, ורק אז תצאו לתהליך. כי אי אפשר לעשות תהליך כששני בני זוג חושבים אחרת, אז כבר יש ילדים וכבר יש משפחה, ואם אתם רוצים לעבור איזשהו שינוי בתוך המשפחה הזאת, ובאמת כמו שבשיר כתוב זה התחיל משני ההורים, גם השינוי מתחיל משני ההורים. תשבו, תדברו ותחליטו מה השינוי ואיך אתם רוצים. שתי הערות לגבי מה שאמרת.
את מדברת בעצם על לשבת ביחד ולבנות איזשהו חזון הורי. נכון. חזון הורי זה איך אני בעצם, איך אנחנו בעצם רואים את הילד שלנו בעוד 20 שנה. נכון. ולגזור אחורה מה הפעולות שאנחנו צריכים לעשות עכשיו, כדי לראות אותו כפי שאנחנו רוצים להיות. והתהליך הזה מצריך ויתורים, כמובן, כי כמו שאמרת, כל אחד בא מרקע אחר, עם הרגלים אחרים, כל אחד ראה דברים אחרים בבית הוריו, וצריך להגיע לאיזשהו חזון שבעצם מוסכם על שני הצדדים, וכמובן לפעול לפיו. נכון. ועוד הערה לגבי מה שאמרת, אמרת, בחור ובחורה נפגשים, אז היום יש לנו המון סוגי משפחות, לא תמיד זה בחור ובחורה, אבל זה תקף בעצם לכל סוגי המשפחות. לגמרי. בכלל, כשיש זוג ולא משנה מה שרוצה להיות ביחד, לחיות ביחד, באמת צריך לחשוב ולשתף פעולה ביחד. לגמרי. יוליה, מה הוא לדעתך התפקיד המרכזי של הורים בעידן המודרני? אני חושבת שהתפקיד המרכזי של ההורים זה לתווך לילד שלהם את המציאות. זאת אומרת, להראות בהתנהלות המשפחתית איך המציאות תיראה אחר כך, לאן הילד בעצם יוצא, לאיזה מסגרות ומה יהיה לו בתוך המסגרות האלה. כי כשתינוק נולד, אנחנו הקבוצה החברתית, אנחנו המשפחה שלו, אנחנו הקבוצה החברתית הראשונה של הילד. דרכנו הוא לומד בעצם איך העולם מתנהל. ומה התפקיד של המבוגר בחיים שלו, ומה התפקיד של האחים, שזה בעצם הקבוצה החברתית בחיים שלו, והוא דרכנו רוכש כל מיני מיומנויות שילוו אותו אחר כך במהלך חייו. ולכן, ברגע שהורה או מפגין שליטת יתר, או להפך, יש שם פינוק יתר, בעיני הילד ככה העולם מתנהג. ולכן, אם אנחנו רוצים להוציא את הילד שלנו עם כוחות, עם יכולת להתמודד, עם מיומנויות נכונות ותקינות וטובות, אנחנו בעצם חייבים לחשוב על איזושהי התנהלות הורית נכונה, וקודם כל לחשוב על הערכים, איזה ערכים אנחנו רוצים להקנות במשפחה שלנו, לילדים שלנו, ועם מה אנחנו רוצים שהילד יצא בעצם. אז בעצם מטרת העל של הורים בעידן המודרני זה להכין את הילדים לחייהם כבוגרים. נכון, נכון, לגמרי. ספרי על השירותים שאת מציעה במסגרת תפקידך כמדריכת הורים. אז קודם כל, אני מלווה את ההורים בליווי פרטני, מגיעים אל ההורים עם קשיים כאלה ואחרים עם הילדים, מגיל צעיר בערך כשנתיים ועד גיל בוגר יותר, בערך עד גיל 10, ומספרים על כל מיני קשיים, ואז אנחנו בונים איזשהו תהליך ויוצאים אליו לתהליך השינוי. הדבר הנוסף זה הרצאות שאני מעבירה בכל מיני מקומות בארץ בנושאים שמעניינים הורים. למשל, בשבוע הבא אז יש לי את ההרצאה של מעבר לכיתה א', שזאת, כן. שזה בדיוק הזמן שבו ההורים פתאום נופל להם הסימון שהילד שלהם עובר לכיתה א', ואז כל מיני דאגות ושאלות עולות, ובהרצאות האלה אני כן נותנת מענה ומוציאה את ההורים רגועים יותר. כן. והשירות הנוסף זה סדנאות וקבוצות הורים, שזה תהליך ממושך יותר בין 10-12 מפגשים, שכל מפגש הוא נושא אחר, שבעצם אני מלווה את המשפחות ביחד בתהליך הקבוצתי, גם לקראת איזשהו תהליך של שינוי שהם עוברים כקבוצה. אוקיי. אני רוצה לשאול איזושהי שאלה שמעניינת אותי באופן אישי. אליי, לייעוץ פרטני, מגיעות די הרבה משפחות שאמרו, היינו בסדנה של אדלר, קיבלנו כלים נפלאים, אבל הגענו הביתה ולא ידענו איך ליישם את הדברים. מה דעתך? אני חושבת שזה נכון שיישום הוא מילת המפתח, שבאמת נורא נורא חשוב ליישם דברים, אבל מה ש...
מה שאני עושה, אני מלווה את המשפחות גם בייעוץ פרטני וגם בקבוצה. אני מאוד מבקשת מהם כן להביא דוגמאות מהעשייה שלהם בפועל, כי אני תמיד אומרת, כל עוד אנחנו, אני מלווה אתכם, בואו נתאה ביחד, בואו נעשה דברים ביחד, ואז תבואו אולי ותגידו לי מה עבד יותר, מה עבד פחות, וביחד אנחנו מחליטים בעצם על איזושהי דרך עבודה. אל תישארו לבד, כי זה נכון שרק מידע תיאורטי אפשר לקבל גם מאינטרנט, אפשר לקרוא בספרים ובכל מקום. מה שמיוחד הוא גם בקבוצת הורים וגם בליווי פרטני, שבעצם עובדים מה שנקרא תכלס, כן. תכלס בשטח. ואז כשההורה בא ויש לו את הזמן הזה להגיד, תשמעי, אדלר אומר ככה וככה, אבל אני ניסיתי ולא הצלחתי, אז אנחנו יושבים ומדברים מה כן עבד, מה לא עבד, למה לדעתכם זה לא עבד. ומתוכם פתאום צצות התשובות הנכונות והפתרונות בעצם מה לעשות אחרת. אוקיי, לפני שנמשיך, השיר הבא הוא שיר על הקשר הכי חזק שקיים בין אם לבנה. בבקשה. כמה ימים שביליתי איתה, כמה דמעות
למי שמצטרף אלינו, אני מיכל קליין נגר, יועצת משפחתית ומדריכת הורים, ואנחנו בתוכנית להורות דרך, תוכנית בנושאי חינוך, הורות ומשפחה. איתי כאן באולפן האורחת שלי, יוליה סודקוב, יועצת חינוכית ומדריכת הורים בשיטת אדלר. יוליה, אני רוצה עכשיו שנענה יחד על שאלות שהגיעו אליי בהודעות לדף הפייסבוק שלי, להורות דרך יצירת שיתוף פעולה בין המשפחה למסגרת החינוכית. שאלה ראשונה, הילד שלי לא מוכן לעשות שיעורי בית. כל יום אני רבה איתו על השיעורים, ואחר כך עוד מקבלת טלפון מהמורה שאומרת לי שיש לי ילד לא אחראי. איך אני יכולה להסביר לו שהוא צריך לעשות שיעורים? אז אני חושבת שחשוב מאוד להעביר את האחריות על הלמידה אל הילד. האמא בעצם כבר למדה, ונכון שהיא רוצה את הכי טוב עבור הבן שלה, אבל בסופו של דבר זו אחריות שלו. וזה המסר בעצם שהיא צריכה להעביר לו. המורה שלו מיידעת אותה, כי היא צריכה לידע אותה שהוא לא מכין שיעורים מתוקף תפקידה. אבל אני לא חושבת שהיא צריכה לקלקל את היחסים שלה עם הבן שלה על עניין שקשור לבית הספר. אני מקווה שבבית הספר, מלבד הידוע שלה, עושים עוד פעולות בעצם, כי הילד בודק גבולות, ומי שצריך להעמיד את הגבולות זו המורה או המחנכת. מה שכן, האמא יכולה לעשות, זה בעצם להציע את עזרתה בשעות מסוימות, להגיד לו בשעות האלה והאלה, אני זמינה עבורך, אם אתה צריך את עזרתי, אני אשמח לעזור לך. אבל מעבר לזה, חשוב שהילד ידע שהאחריות היא שלו, ומסר מאוד חשוב שכדאי להעביר לו, בעצם שהיא סומכת עליו, וסומכת עליו שיפנה לעזרה אם הוא צריך. יולי, את רוצה להוסיף משהו? אני מאוד, קודם כל אני מאוד מאוד מסכימה איתך, וזה באמת נכון, אנחנו לא צריכים לבלבל את הכובעים שאנחנו שמים על הראש, והכובע של מורה זה ממש לא מתאים לכובע של אימא. אני רק אגיד שבתור יועצת, הרבה פעמים אני רואה הורים שבאים עם הטענה הזאת שבעצם הילד לא מוכן ללמוד ולא רוצה לעשות שיעורים, ואז מזמינים את הילד לחדר, ולפעמים אני רואה ככה בשפת הגוף שהילד יושב על הכיסא מאוד בנוחות ומאוד כיף לו ונחמד לו, וההורים יושבים נורא נורא דרוכים, ואז אני בעצם מפנה את תשומת ליבם של ההורים ואני אומרת, בואו תראו מה קורה פה. לילד מאוד נוח על הכיסא ואתם מאוד דרוכים, למה? כי בעצם כל האחריות אצלכם ועליכם, עד שילד לא ילמד לקחת אחריות, הוא לא יעשה שיעורים, בדיוק כמו שאת אמרת. והתפקיד שלנו, אמרנו, לתווך לילד את המציאות, וזאת פלטפורמה נהדרת להגיד לו, תשמע, זה שלך, ואני פה בשביל לעזור ולתמוך, אבל לא מעבר לכך. ולא רק זה, הוא גם יושב כל כך בנוחות בכיסא, כי הוא מקבל המון תשומת לב. נכון, לגמרי. מי לא אוהב לקבל תשומת לב? נכון, נכון. שאלה נוספת שהגיעה היא, הילדים שלי כל הזמן רבים, אני מרגישה כמו שוטר בבית, מה אני יכולה בעצם לעשות? אז יוליה, בבקשה. אני חושבת שמריבות אחים זה נושא הכי חם בהורות. כן. אין הורה שלא מעסיק אותו, כל הנושא של מריבות אחים. וההמלצה שאני תמיד נותנת להורים זה באמת לאפשר לילדים גם לריב וגם למצוא פתרונות יצירתיים לפתרון המריבה ולפתרון הקונפליקט. כי אני חושבת שמריבות אחים, לריב ולמצוא פתרון אחר כך, זה בעצם למידה מאוד משמעותית של מיומנות חברתית, שמיומנות הזאת תלווה את הילד אחר כך בכל מקום שלשם הוא ילך. כן. ברגע שההורים מתערבים במריבות, קודם כל, גם כאן, הם ישר מחליפים כובע, הרי אנחנו שומעים ילדים רבים, אנחנו מתפרצים לחדר, ואז אנחנו הופכים לשוטרים, מי עשה, מה עשה, איך עשה ומה קרה. ואנחנו לא תמיד יודעים באמת. מי התחיל. וברגע נכון. שאנחנו נוקטים עמדה, איזשהו צד תמיד נפגע. מרגיש מקופח. נכון, נכון. וגם אנחנו שופטים וגם אנחנו מוצאים לפועל את העונש, אבל הרבה פעמים כל מה שצריך לעשות זה כן לאפשר להם קודם כל לפתור את הבעיה שלהם לבד, ואם הם לא יכולים, אז התפקיד שלנו זה לתווך ולהסביר, אבל לא לפתור ולא לקחת צדדים. והורים יקרים, תזכרו שבעצם אם אין קהל, אין הצגה. נכון. הרבה פעמים הילדים רבים לידכם,
כי הם רוצים למשוך את תשומת לבכם, וברגע שתגידו להם, אנחנו לא מתערבים, כמובן עד מצב של אלימות פיזית, אנחנו לא מתערבים כי אנחנו סומכים עליכם שאתם תדעו לפתור את הבעיה שלכם בעצמכם. אני חושבת שהרבה מהמריבות בכלל לא התקיימו, כי שוב, אין מי שיצפה בהם. נכון. וגם אם הם התקיימו, חשוב לזכור שהמריבה זה דבר טבעי. כולנו רבים עם חברים, עם בני זוג, עם ההורים, כולנו רבים, עם האחים שלנו. והרבה פעמים אנחנו חושבים שלנו מותר, אבל הילדים לא. כי עוד הפעם זה פוגש אותנו במקום ההורי, שאם הילדים שלי רבים, כנראה שטעיתי ושגיתי משהו, או עשיתי לא בסדר בהורות שלי. ושוב אני אומרת תמיד, זה לא אתם, זה הם, ותאפשרו להם. ותהיו שם במקום של תיווך והסבר, וזה נכון מה שאת אמרת, שאם אין קהל, אין הצגה, כי הרבה פעמים אחרי שמתקיימת השיחה שאנחנו לא מתערבים, אז המריבות שהיו קורות בחדר, ואנחנו היינו מתפרצים לחדר, פתאום עוברות לסלון, כי כן. הילדים רוצים לבדוק אותנו, נכון. האם באמת אנחנו לא נתערב, ואז המריבה מגיעה עד אלינו. ואם אנחנו נהיה עקביים, ובאמת נגיד, אנחנו סומכים עליכם, שאתם תדעו לפתור את זה לבד, ואם יש לכם קושי, תבואו, אבל אני לא פותר, אני יכול לעזור בפתרון. המריבות גם יהיו הרבה יותר מינוריות והרבה יותר נכונות. איך הבת שלי אתמול אמרה לי, אבל זאת מריבה שלנו, זה לא שלכם. נכון. ואנחנו כן יודעות לפתור את זה לבד. אל כן. תתערבו, היא פשוט שמה לי את זה מול הפנים. וחשוב גם לזכור שההתנסות בעצם בבית מלמדת את הילדים נכון. איך להתנסות ואיך לפעול בעצם בעולם נכון. שמחוץ לבית, וזו אחת המטרות שלנו נכון. כהורים. מיומנות חברתית. כן. שאלה נוספת שהגיעה, אני רוצה לגמול את הבת שלי בקיץ הקרוב מחיתולים. איך יודעים שהיא מוכנה? מה עושים? אז קודם כל, יש מספר סימני מוכנות לגמילה שכדאי לשים לב אליהם. אם אנחנו רואים את הילד או הילדה מתבודדים כאשר הם עושים את הצרכים, מתרחקים מהקהל, הולכים לפינת החדר בזמן עשיית צרכים, כשהם עדיין עם חיתול, ולפעמים אפילו מודיעים כשהם עושים קקי או פיפי, זה אחד הסימנים. סימן נוסף זה שהתדירות בהם הם עושים פיפי בחיתול יורדת. הם לא רטובים כל חצי שעה או כל שעתיים, וזה עוד סימן. סימן נוסף זה בעצם כשהם מעוטטים על הרצון שלהם להסיר את החיתול, כאשר הם מתחילים להתעניין מה קורה בשירותים, רוצים ללכת ולראות מה אמא עושה בשירותים, מה אבא עושה בשירותים או אח גדול. אז זה סימן נוסף. כמובן שהם מביאים את רצונם לנסות לעשות את הצרכים באסלה או בסיר, ולפעמים הם גם מסירים את החיתול בניסיון לאותת שהם רוצים ככה להיות גדולים. אני תמיד ממליצה בתקופה לפני שמתחילים את הגמילה לחשוף את הילדים לסיפורים, לקלטות בנושא הגוף שלהם ובנושא הגמילה, על מנת להגביר בעצם את המודעות שלהם לתהליך. אפשר גם לקנות סיר ולתת לילדה או לילד לשחק איתו. לפעמים הגמילה בעצם מגיעה מההורים, אבל לפעמים היא גם מגיעה מהילדים. במידה וההורה יוזם, אז חשוב לשים לב שמתקיימים לפחות שלושה סימנים מאלה שהזכרתי. יוליה, את רוצה להוסיף עוד משהו? אני חושבת, מה שאני ככה חשבתי עליו תוך כדי שדיברת, שגם בגמילה עקביות היא מאוד מאוד חשובה, וזאת עקביות של ההורים. לגמרי. כי הרבה פעמים ההורים פונים ואומרים, אנחנו כבר שבועיים בגמילה, והילד לא מפסיק לעשות פיפי בכל פינה, אז אולי אני אחזיר לו טיטול בחזרה. כן. מה שצריך לזכור, שברגע שאנחנו מורידים ואחר כך מחזירים, אנחנו בעצם מבלבלים מאוד את הילד, כי הוא לא מבין מה אנחנו רוצים, אז איפה לעשות? בסיר, באסלה, בקיטול, כלומר, הם לא, זה נורא מבלבל אותם, ואז הסבירות היא מאוד גבוהה שפעם הבא כשנסיר, אז הגמילה תיקח הרבה יותר זמן. ומעבר לבלבול הזה, אנחנו מעבירים מסר מאוד חזק, שאנחנו בעצם לא סומכים נכון. על הילד שהוא מסוגל. נכון. וזה משהו ש...
מחבל בעצם בתהליך. נכון, ומה שגם חשוב מאוד לזכור, שגמילה כמו בכל שינוי, יש איזה תהליך, שתהליך שלוקח זמן, ויש ילדים שנכנסים לגמילה כשהם ממש מוכנים, שבעצם זה עובר תוך יומיים והילד כבר גמול, ויש ילדים שלוקח להם קצת יותר זמן, והם תוך כדי גמילה עוברים את כל התהליכים, שגם את הזכרת אותם, שבהתחלה הם עושים בכל פינה, ואחר כך פתאום הם מבקשים פיפי, אבל בורח להם תוך כדי שהם הולכים, ואז הם כבר מגיעים לסיר ועדיין לא מספיקים להתיישב עליו. תהליך טבעי. בדיוק, וכשאנחנו רואים את התהליך הזה, צריך להיות מאוד מאוד רגישים לתהליך, וגם מאוד לדעת לעודד את הילד. כלומר, גם אם הוא פספס, לא לשים דגש על זה שהוא פספס, אלא לשים דגש על זה שהוא אמר והוא הלך לכיוון הסיר, ועל זה מאוד חזק לעודד. ושאלה אחרונה, הילד שלי בן שנתיים, על כל דבר אומר, לא רוצה, אני כבר עייפה להילחם איתו על כל דבר, מה לעשות? יוליה. אני חושבת שגיל שנתיים בעיניי הוא גיל נפלא, הוא מאוד מאוד מאתגר, ואני חושבת שזו פעם ראשונה שההורה צריך להתמודד עם ההורות שלו כמו שהיא. יש ילדים שזה מגיע עוד קודם, אבל גיל שנתיים זה הגיל, קוראים לו גיל ההתבגרות הראשון ולא סתם. גיל המרד. גיל המרד, כי בעצם זה הגיל שהילד פתאום מתחיל להבין שהוא אישות נפרדת. והוא יכול להיות עצמאי, ואז הוא מתחיל לבקש הכל לבד, והוא רוצה לבדוק את הגבולות השליטה שלו ואת הגבולות העצמאות שלו. וכאן בעצם ההורה נדרש באמת למה שדיברנו כבר קודם, זה כמו סגירת מעגל של מה שהתחלנו איתו את השיחה. כן. כל הנושא של בחירה והבנה שאין לי שליטה על מה שהילד שלי יעשה, ואני יכולה לבקש ממנו לא לקפוץ לשלולית, אבל אם הוא ירצה הוא יקפוץ לתוך השלולית, והבחירה שלי זה בעצם לתת לו ליהנות שם בתוך השלולית ואחר כך להחליף לו בגדים, או להתחיל לחוס ולצוק ובעצם לאבד שליטה על משהו שהוא טבעי ומאוד התפתחותי לילדים. אני חושבת בכלל שבחירה אפשרית רק במקום שיש בו גבולות. נכון, לגמרי. הילד ירגיש נוח ואפשרי לבחור רק במקום שהוא בעצם מאוד מוחזק והגבולות הם מאוד ברורים. נכון, נכון. ובגיל שנתיים זה באמת גיל שבו, וזה נורא חשוב לזכור, שבו הילד בודק כל הזמן מה גבול העצמאות שלו ומה גבול היכולת שלו. וכאן תפקיד של ההורים זה להבין ולקבל והמון להכיל. כי ילדים בגיל כזה לא יכולים עדיין להגיד, אמא אני מוחזק ואמא מאוד קשה לי. אז את הרגשות שלהם הם מתנהגים. נהגים. ואנחנו רצוי שנבין את מה שהם אומרים לנו דרך ההתנהגות, נכיל אותם ונשים גבולות במקומות שצריך ונאפשר בחירה בתוך הגבולות הקיימים. וגם נעזור להם לתמלל את הרגשות נכון. שלהם למילים נכון. ולתת לגיטימציה גם לרגשות שליליים, כי מותר לכעוס ומותר להיות נכון. מאוחזב ומותר להיות מתוסכל. נכון. זה לא אומר שניתן להם תמיד את מה שהם רוצים, אבל נכון. הרגשות האלה הם בהחלט לגיטימיים. נכון. השיר הבא נכתב מנקודת מבט של ילד שרוצה זמן איכות עם אביו. בבקשה. אבל לבוא ללונה פארק שם
למטה, ימינה ושמאל. אל תפחד, אני לא אפול. אבל בוא ללונה פארק, נרכב על הסוס הלבן. אבל בוא ללונה פארק, תהיה גם אתה חפרמן. אבל בוא ללונה פארק, שם נחמד עליז ונפלא. אבל בוא ללונה פארק, מתנדנד על הנדנדה. למי שמצטרף אלינו, אני מיכל קליין נגר, יועצת משפחתית ומדריכת הורים, ואנחנו בתוכנית להורות דרך, תוכנית בנושאי חינוך, הורות ומשפחה. איתי כאן באולפן האורחת שלי, יוליה סודקוב, יועצת חינוכית ומדריכת קבוצות הורים בשיטת אדלר. אז אנחנו ממש לקראת סיום, יוליה. איך ניתן להגיע אלייך? באילו דרכים ניתן ליצור איתך קשר? אז קודם כל בטלפון, הטלפון שלי זה 0546-817-747, אני זמינה לאורך כל היום, וגם יש לי דף פייסבוק שזה יוליה סודקוב להורים שרוצים שינוי, או לדף הפרטי שלי שזה יוליה סודקוב באנגלית, ולשם אפשר לשלוח שאלות או בקשה למפגש או יצירת קשר, ואני תמיד עונה ואני תמיד שם. רציתי להגיד לך תודה על זה שהערכת אותי, היה לי מאוד נעים פה, ותודה. בשמחה. כל פרטי ההתקשרות עם יוליה סודקוב יופיעו בדף הפייסבוק שלי, להורות דרך, יצירת שיתוף פעולה בין המשפחה למסגרת החינוכית. בשבוע הבא תתארח אצלי בתוכנית ליאת יהושע, מאמנת תזונה לנוער ומבוגרים, ומנחת סדנאות תזונה לילדים לאכילה בריאה. ניפגש כאן בשבוע הבא, יום שלישי, בשעה 11 בבוקר, בתוכנית להורות דרך. נסיים בשיר על ילדות רחוקה. בבקשה. שהם רוצים לישון, הם לא רוצים לדעת. כשהאצבעות עוברות בתוך שערותייך הרכות, הם רק רוצות לדעת. הייתי פעם ילד השדה, אף פעם לא בוחר ורוצה הכל שנשארו שעוד רוצים לגעת.